Shalom, ani Beth. Adonai Hoshieni! Adonai Hoshieni! Avram. Tzak El Yahweh. Tzaknu. Zot Cherev. Vze Pi Hacherev. Pi Hacherev. Potifar Adon Yosef. Yosef Eved Potifar. Potifar Adon Yosef. Yated o Yetad Ohel. Makevet. Hagibor halach. Balat. Hagibor halach balat. Vaya'asu v'nei Yisrael hara b'ayne Yahweh. Vayiten otam b'yad oyvehem. Yavin melech Kanaan. Vesar tzva'o. Sisera. Vayitzaku v'nei Yisrael el Yahweh ki tishar me'ot rechev le Sisera. Udevora hayeta isha Nvi'a. Vatishlach, vatikra levarak, ben Avinoam. Vatomer elav, kum kize hayom asher natan Yahweh et Sisera sar tzva Yavin, v'et richbo b'yadcha. Halo Yahweh yatsa lefanecha? Daber, Avram. Lemi kara'a devora hanavi'a? Levarak ben Avinoam kara'a devora. Levarak ben Avinoam. Vayered Barak va'anashav likrat Sisera. Vayiten Yahweh et kol harechev v'et kol hamachane b'yad Barak. Vayered Sisera מעל המרכבה, וינוס ברגליו. דבר, אברהם. במה נס, סיסרא? הווה מרכבה נס? לא, לא במרכבה נס סיסרא. ירד מעל המרכבה וינוס ברגליו. ברגליו. אה, ברגליו. וברק רדף אחרי הרכב. ואחרי
המחנה. ויפול כל מחנה סיסרא. לפי חרב. וסיסרא נס ברגליו אל אוהל יעל, אשת חבר הקיני. כי שלום בין יבין ובין בית חבר הקיני. ותצא יעל לקראת סיסרא, ותאמר אליו, בוא אדוני, בוא. ויבוא סיסרא האוהלה. ויאמר סיסרא אליה, תני לי מעט מים. ותיתן לו חלב. וישכב שם. דבר, אברהם. מה נתנה יעל לסיסרא? חלב. חלב נתנה לו. מי שכב שם באוהל? היעל שכבה? לא, כי סיסרא שכב, וישכב סיסרא. ותיקח יעל אשת חבר. את יתד האוהל. ותשם את המקבת בידה. ותבוא אל סיסרא בלט. ותשם את היתד לראשו. ותח אותה במקבת. וימות סיסרא. וברק רדף אחריו. ותצא יעל לקראתו. ותאמר לו, האיש פה באוהל. ויבוא ורק האוהלה, והנה סיסרא מת. והיתד בראשו. אברהם, דבר. מי הרג את סיסרא? היעל? עם ברק. יעל הרגה אותו. יעל. האישה הרגה אותו. במה הרגה אותו? בחרב עם בחנית. לא, לא בחרב ולא בחנית
הרגה אותו. ביתד הרגה אותו. ביתד? ביום ההוא נתן יהוה את סיסרא אויב ישראל ביד אישה. הקץ. מה זה? זה זרע. זרע. זרע רימון. זרע רימון. זרע תאנה. זרע תאנה. צדקיהו אכל זרע. על השולחן. זרע. זרעו. זרעו. בני איש. זרעו. זרעו. בני אישה. זרעה. זרעה. בניך ובנותיך. זרעך. זרעך. כל בני ישראל. זרע אברהם. ארון הברית. ספר הברית. מה יש בין יהוה ובין עמו? ברית. ברית ביניהם. ברית. יהוה קראת ברית את אברהם. קראת ברית. לא עשה. קראת ברית. ביום ההוא קראת יהוה את אברהם ברית. לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. מנהר מצרים עד הנהר הגדול, נהר פרת. מה עשה יהוה את אברהם? קראת איתו ברית. קראת איתו ברית. מה נתן יהוה? מה נתן? את הארץ. את הארץ מנהר מצרים עד הנהר הגדול. למי נתן אותה? למי נתן אותה? לזרע אברהם. לזרע אברהם. לזרע אברהם נתן את הארץ. שלום.